עושים עכשיו? מה עושים עכשיו? בוא נראה איפה היא, אני לא זוכר איפה היא. הנה, אולי מכאן. הנה. אוי, ירד, איזה סתום. סתום. הוא לא מריח אותה? זה מטה הריח של הפיבר. תקלוט. לא אכפת לנו לא שאנחנו מחכים. לא. איפה היא עכשיו? בצד? היא מציצה. יוי, עושה לו טיזינג. כן, תנסה עוד פעם המגדל שעה. זה היה קטע. קלוט. הוא עדיין מחפש איך להגיע אליה. הופה, המדרגות. זה היה הכי קרוב. כן, הופה. סתום, יאללה. מה הוא מחפש שם? הנה, כאן. לא. רגע, עוד פעם איבדתי כיוון. רגע, בוא נתגלש. הוא שכח מה חפש, תסתכלי, משהו הסיט אותו. הופה, הנה. לא, הנה, לא, אני אתגלש. אני אתגלש. הכלב השני, בוא הנה. צ'וצ'ו, בוא הנה. לא. בוא לפה. טוב, אנחנו רגע משתינים, שנייה. ונחזור חזרה לחתולה. אוי, הייתה פה חתולה. כן, היא שם. איך מגיעים אליה? הנה החתולה. הופה. קלטת? למה דברים כאלה? לא פריירית החתולה. הופה. לא, הוא לא קולט. איזה סתום. אוי, זה כזה סתום. הופה. הוא אשכרה מתאבד תפוס אותה. תן להדליק אותה. כן. הופה, יורד במדרגות. הופה, עולה במדרגות. הוא מפחד להיכנס שם. הופה. להתגלש. ולתקוף שני. כבר נמאס לה ממנו. היא עוד שנייה יורד אליו בחבל. כאילו. תראי איך סימה מתעניין. תסתכלי איך סימה מתעניין. כן, בטח הוא אומר, זה סתום, יאללה, כבר מזמן הייתי שוחט אותה. אוי, הוא נכנס לשרוול? לא, ירד. יואו. ממי, אנחנו צריכים לקבל ביטוח לאומי עליו. עלה. לא, פה הייתי. טוב, נתגלת שם. הוא מפחד לקפוץ לבד. כי טעות עליו. אני אלך לי. כאילו זו הפעם הראשונה שאני מטפס במדרגות. לא, אני אפתיע אותם. מסתובב מסביב. איזה דיבוב מושלם, נכון? קלוט. מה נהיה עם הכלב הזה? הוא מופתע, כאילו קלוט שהוא מופתע. יואו. תקשיב, זה יכול להימשך שבועיים. קלוט, עכשיו הוא בודק שעה. אופה, אני אקיף מפה, לא, הנה המדרגות. הנה, הוא נכנס. יואו. זה מתח. יואו, בכה, והוא אחרי. בואי. צ'וצ'ו לא.